אז מה קורה חברים? כאן יונתן בעוד סרטון מגניב רצח. היום עשיתי לכם הפתעה. היום אנחנו משחקים בפורטנייט באטל רויאל. תרשימו לי בתגובות איזה משחק עוד אתם יודעים שאני אשחק. לא סייב דה וורד, אין לי מספיק כסף בשביל לקנות את זה. ודרך אגב, קניתי סקין חדש, אם אתם רוצים לראות אותו או לראות אותי משחק איתו, תרשימו לי בתגובות. טוב, הנה אנחנו פה, טיר 10, באתי מהווי בקס, בזבזתי אותם על הריקוד המצחיק הזה, אבל זה היה גם, קיבלתי, זה הפך ל-700 בגלל ש... בגלל הריקוד, בגלל... בגלל ה... הנה, הנה בעצם ה... הנה הסקין שלי. אנחנו היום בסרטון מנסים את הסקין החדש שלי. אנחנו... אני רגע... פרנד... רגע חכו שנייה. רגע... נו... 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 יופי. טוב, אנחנו נשחק בשני המודים. תגידו לי איזה אתם רוצים, באמת, זה נורא חשוב לי איזה מוד אתם רוצים. אני אלך הפעם על סוארינג 50. טוב, אז בואו נתחיל. בינתיים, בזמן שזה עושה את זה, אני אראה לכם את הדברים שלי. לא עשיתי שום משימות, כי זה לא חשוב לי. היום עברתי טיר, אז אין לי זה. מקווה, אני גם מקווה לעשות. טוב, לא חשוב. לפי הכותרת של הסרטון, הכותרת של הסרטון זה לנסות את הסקין הזה, ונו, תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים לעשות עוד ניסיונות של סקינים. למרות שיש לי עוד רק סקין אחד שלא ראיתם, הדריפט ראיתם, לא בשתי החליפות, אז בעצם יש לי עוד חליפה אחת של דריפט, ואותו, הנה, הוא נראה טוב, לא? עם התיק הזה שלו. תראו את החיקון המטורף שלי. זה עוד ריקון מטורף שקניתי? לא, לא את זה, לא את זה, לא את זה. זה, זה. ראיתם? לאנשים פה ריקודים. אני המלך, תראו, יש לי טירה. ולטירה אני אעשה סושי. סושי בצורה טירה. תראי, תראה את סושי. הנה, הנה, זה אח שלי, מלי. אני לא יכול כרגע, כי זה עושה רעש ואנחנו בדיוק... מה זה כל שעבה הזאת על האוטובוס? זה מיום הולדת שנה שלו או מה? של פורטנייט או מה? או הנה, אנחנו בצד הזה. ראיתי את האוטובוס של ההורים. הוא שם כמו שאתם רואים. אם אתם רוצים שאני אתחיל לעלות... שני סרטונים ביום, אז תכתבו לי בתגובות. אני מאוד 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 מבקש שתכתבו לי דברים בתגובות, כי אני לא יכול לעשות, אני מביא רעיון משל עצמי לסרטונים ואני ממש מפחד שזה לא יעניין אתכם, אז בבקשה תרשמו לי בתגובות מה אתם רוצים. אם לא, אני פשוט אעשה מה אתם רוצים לשחק, ואם אף אחד לא יענה אני אסגור את הערוץ. אז בבקשה תענו לי בתגובות ותגידו לי איזה משחק. טוב, נודה לכם. זה מאוד יעזור לי. ראיתי עכשיו מישהו שם. אני מנסה להשיג רובה. לא חשוב לי איזה. אתם רואים שם על הגג? טוב, לא חשוב, לא תראו. הנה שם על הגג. הנה, הנה. יש שם מישהו? טוב.
בואו נרוץ לשם עם הפיקקס. יש לנו פיקקס התחלה, כי הפיקקסים עולה עם בוטה בסיזון 5. באמת, כמו שאומרים, פיקקס עולים בוכתה בסיזון 5. אני מחפש במקום הקבוע של צ'סט, אולי לא ראיתי מה אותי אף פעם במקום הזה, אבל הנה המקום הקבוע. לוט, לוט, לוט. אל תשתתר. לא חשוב לי איזה רובה עכשיו. נו, זה רק שוטגן. שוטגן אפור. שוטגן אפור, נו באמת. טוב חברים, אנחנו ממשיכים. וואי, ראיתי מה זה קפוא. קפוא, אני קופץ. קפצתי על העץ. קודם. לא ראיתם. איש קטן, אני רואה אותך. בוא. רק בשביל להבהיר. ופה נראה לי יש מישהו, אז להתכונן עם הרובה, טוב טוב טוב. דלת פתוחה, זאת אומרת... מה זה העץ הזה? What the fuck? הנה. סוף סוף רובה, נו. יש, יש, יש. טבעה, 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 טבעה. לא חשוב. יש לי פה רובים, אוללה, אוללה. פאמפ שוטגן, יש. כמו שאתם רואים, אני מתכוון, אני מתקדם לסייב זון, אני... אוי, זה פאמפ שוטגן אפיק. אני רגיל, אני מכיר. קראתי רק פעם שוטגן שהם לא אפיק, שהם נו, זה נקרא כחול. אוי, משהו כחול, מה יש? שיט. טוב חברים, אני רואה אחד מהחברים החמודים שלי יורה, אז אני בא. לא יודע למה? Hi. How are you?
How are you? Fine. You? Hmm? Fine. Yeah. אנחנו ממשיכים. מה זה? אה, כן, נכון. טוב. שתיתי עכשיו לובי קיל, נו, איך קוראים לזה? צ'ק צ'ק. אוי, זה עלות מהפעם. האחרונה שהרגתי פה. אוי, זה רובי ארוך. אוקיי, בואו נבנה לנו. תראו, קסם, קסם. קסם. בואו. אוקיי, בואו נמצא פה אנשים. כאילו, אז עכשיו אני מפסיק עד שאנחנו מנצחים. שאני מנצח. טוב. אבל נראה לי שאנחנו נבין. אוי, תודה לך. מי אתה? מי אתה? מי אתה? אני אתן לך לעוד חבר. אם אתה רוצה. אוי, לא. לא, לא. הכל טוב. טוב. טוב, נראה לי אנחנו מנצחים. הנה, אם אני אשארו 5 אנשים, אנחנו 17. אם לא הורגים אותי, אני מנצח. אוקיי, בואו נקבל את טוב חברים. נשארו 3 אנשים. טוב, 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 אנחנו יכולים, אנחנו יכולים. אומנם יש קצת מקום, אבל אנחנו יכולים. נו, נו. אנשים, אנשים, אנשים. אנשים, איפה אתם? אנשים, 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 אנשים. יש ויקטורי רויאל, חברים! ויקטורי רויאל! יש! יש! ויקטורי רויאל!
פשוט ויקטורי הוא היה? ויקטורי רויאל חברים, ויקטורי רויאל. נשאר באמת אחרונית. 5, 4 של... לבית הדנש. בואו נשאר פה. בואו נלך לזה. לסופה, לסופה. היי, רק אני נשארתי. יש. פעם באמת ניצחתי, אתם רואים? נשארתי אחד. הופה. טוב, אנחנו ניצחנו בויקטורי רייל. זה הסרטון שלנו להיום. בדקנו סקין, נראה לי שהוא ממש טוב. זה הסיכום. טוב, להתראות. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי, נתראה בסרטון הבא.